גבי גזית, לא להאמין. רק השבוע הוא אמר שתכף יגיעו גם אליו, ותכף ימצאו גם עליו איזה סיפור מלפני 40-50 שנה. אז מה, רודפים אותו? יכול להיות שהוא רק קורבן של קמפיין MeToo במסגרת מסע החשיפה והתיהור הזה שאנחנו עדים לו בשבועות האחרונים? לא יכול להיות, הרי זה גבי, זה גבי שמעיד על עצמו כמגן ולוחם למען זכויות נשים. איך זה שזה מה שאומרים עליו עכשיו? הרבה שאלות ותהיות יש לנו בעניין גזית, עוד מעט נתמודד איתן בהרחבה. אבל קודם, ליאיר לפיד, הוא נדרש השבוע להתייחס לפוסט שפרסמה העיתונאית הוותיקה סילבי קשת, ובו תיארה כיצד אביו המנוח של לפיד תקף אותה מינית, לכאורה, בדירתה בלונדון ב-1963. זה תיאור מפורט וקשה, והתגובה הראשונה של לפיד הייתה, אין איך להגיב לסיפור מלפני 54 שנים. את אבא שלי אני לא יכול לשאול, הוא מת כבר 9 שנים. אני מודה שהדבר הראשון שעלה בדעתי כשמעתי זה, חוץ מזה שזה הציב אותי, זה שכדאגתי לאמא שלי, אבל היא בסך הכל הגיבה בסדר, לא הייתה מאושרת מזה כמובן, הגיבה בסדר. כמו ש... מה אתה יכול להגיד? מה אפשר להגיד? אני אומר, 54 שנה עברו. אז אני לא יודע מה היה שם. זה סיפור שמישהי מספרת שקרה לה לפני 54 שנה, ואין לי איך לדעת אם זה נכון או לא נכון. זה רק יכול להיות מעציב ומעמלי. אני רוצה לש... העדות של סילבי קשת היא קשה וכואבת, אבל לפיד צודק, כאשר האיש לא מיוחס המעשה כבר איננו בין החיים, קשה עד בלתי אפשרי לבחון את העדות הזאת, לקבל תגובה ממי שמואשם במעשה. אבל איפה הייתה העמדה ההגיונית הזאת של לפיד לפני שנה וחצי, כאשר בהתייחסות לתחקיר עובדה על רחבעם זאבי המנוח, הוא אמר את הדברים הבאים. אני חושב שזה, אני לא רואה איך היום מעבירים לחיילי צה"ל ולתלמידי בית ספר שיעורים על מורשתו של גנדי, כשכל אזרח במדינה שומע אותו בהקשרים של קשר עם הפשע המאורגן ועם אונס ועם מעשה שחיתות. אני בהחלט חושב שצריך לבחון את זה מחדש. אז במילים אחרות, מדוע לברור מילים כאשר המת זה לא אבא שלך? הימים, ימים של מוסר כפול. הנה, רק אמרנו מוסר כפול והופ, הגענו לגבי גזית. כך הוא נשמע שלשום בתוכנית הרדיו שלו. אין לי ספק שקרוב היום שמישהי תספר עליי סיפור מלפני 45 שנה. אני מוכן לזה. ולא תהיה אתמול, לי. אתמול בערב, בארוחת ערב, אמרתי לבני, היקון בני, כי אם אנחנו הגענו כבר לסיפורים מלפני 50-60 שנה, אז אני הבא בתור כנראה, כי אני מניח שלפני 50... אני אומר לך, תראה אם אני מתוודא עכשיו ברדיו, אני מניח שלפני 50 שנה ליטפתי את ישבנה של אישה. אני מניח שזה קרה. אז האם גבי גזית ידע במקרה הזה על מה הוא מדבר? הנה מה שכותבת אתמול דנה וייס, הפרשנית המדינית של חברת החדשות. תחשוב טוב גבי גזית, גם לפני 15 שנים עשית ויותר, כמו למשל להתעקש לנשק על הפה כשנפגשים ככה סתם במסדרון במערכת. למה? ככה, כי אתה יכול בשגרה. אז הנה, קבלו אותו, את המגן והלוחם למען זכויות הנשים. ואני מבקש לומר, בלי שזה יפתיע אף אחד, כל הדברים שנכתבו ופורסמו אתמול על ידי הגברת וייס לא היו ולא נבראו, נקודה. ובמקום לחלות זמן שידור יקר על זה, נחזור ונעשה עכשיו מה שאנחנו עושים כל יום בעשר השנים האחרונות, והכי טוב, וזה להגן על נשים באשר הן, ובעיקר כאשר הן מוחלשות ומוכות. אז במקום להפריח רכילות בניונית, אנחנו נעסוק עכשיו בדברים המועילים ולא נחדל מכך כל עוד אנחנו כאן. להגן על נשים. אז לאיזה תגובה ציפיתם מגבי גזית, שיודע בשידור, שיציג את הגרסה שלו לדברים החמורים האלה שמתאר את דנה וייס? הרי זה האיש שבחודש שעבר השמיע סיפור משלו על גנדי וביקש שנאמין לו. זה האיש שאמר ברדיו שנשים שהן משתכרות נושאות באחריות לתקיפתן המינית. זה גבי גזית. זמן קצר אחרי הדברים שלו הבוקר, הגיע הציוץ הבא של הדס שטייף, כתבת הפלילים של גלץ, וממש עכשיו היא כותבת, עוד עדות, שוב גבי גזית, החשד, הטרדה מינית. וכך אומרת לאוזני העדה, עבדתי ב-103 ברדיו, ושם זה קרה, ישבתי וידו החליקה לי במורד הגב עד שביקשתי שיפסיק. לא ארחיב עוד, רק אומר שהצעירה הודיעה גם שהיא מתייצבת לימינה של דנה וייס, אם יהיה צורך תחשף. נעצור כאן, דנה, רוצות להגיד לך, את לא לבד. אז הנה, לא 50 שנה וגם לא 15 שנה, הנה עדות ממקום העבודה הנוכחי של גבי גזית ברדיו 103 FM. אז הנה עוד הזדמנות למי שהבוקר העיד על עצמו כמגן ולוחם למען זכויות נשים,
לנסות להיות כנה ותקיף מול המיקרופון שלו, הפעם לא כלפי אחרים, אלא כלפי עצמו.